מערכת מחשב חדשה תנסה לקצר באופן משמעותי את הזמן בין מקרה חירום לטיפול הרפואי. ואיך היא עושה את זה? היא מסוגלת לאתר את הרופא הקרוב למקום האירוע באמצעות הטלפון הנייד שלו, בהסכמתו כמובן, ואז מזיקים אותו במהירות אל החולה. כתבתנו נוגה ניר נאמן מסבירה איך זה עובד. יש פה התעלפות קרוב. וואי, זה קרוב. אחי, אני יוצא. ההקפצה הזאת באמצע הקפה של ניב, פרמדיק בהכשרתו, היא חלק מפיילוט למערכת הצלה מהפכנית. התקבל אירוע בהרצליה, שדרות 14. המערכת אמורה לקצר דרמטית את זמן ההמתנה של פצועים לכוחות ההצלה, זמן שעולה לעתים בחיי אדם. מקבלת עדכון, 10 דקות, אמבולנס יצא הדרך. 297, הירקון נמצא במרחק 1.5 דקות ממקום האירוע. שלום, אני חופש, מה קרה? פחות מ1.5 דקות מרגע שהתקבלה הקריאה, ניב כבר מטפל בפצוע, וזה בעצם הרעיון. מערכת שמסוגלת לאתר בשניות את איש ההצלה הקרוב לאירוע ולהזעיק אותו, הכל דרך מכשיר שיש לכולם, הטלפון הנייד. בן אדם חי את שגרת יומו, הוא נמצא בעבודה, הוא נמצא בבית, וכאשר קורה אירוע בטווח שהוא יכול להגיע אליו בדקות ספורות, 2-3 דקות, הוא יקבל את המידע לתוך המערכת. בישראל עשרות אלפי אנשים שמוכשרים להגיש עזרה ראשונה במקרה חירום, אלא שלא תמיד הם מודעים לאירועים שמתרחשים ממש לידם, כשהם לא בתפקיד. כל אחד מהם יוכל להתחבר למערכת ולהציל חיים, גם בשעות הפנאי. ובחזרה לפיילוט. כונן נוסף מאזור איילון גם נמצא במרחק 4 דקות. מלבד ניב ששתה קפה רחוב ליד פצוע שזקוק לעזרה, המערכת מאתרת גם מתנדב רחוק יותר, אבל מזהה שהוא על קטנוע, מחשבת זמני הגעה ומקפיצה גם אותו. בבקשה מד לחץ דם. אם בעבר הגיעו תוך 10 דקות או רבע שעה, היום מגיעים תוך 3 דקות למקרה, וזה מוכיח את עצמו. כל מי שיודעים ורוצים להתנדב להציל חיים בוודאי שואלים עכשיו את עצמם את אותה השאלה. בכל שלב נתון אתם יכולים לדעת איפה אני נמצאת. לא, אנחנו לא יכולים לדעת איפה את נמצאת עד שאת לא תגיבי לאירוע. המידע מוצפן בתוך המערכות, על פי כללי אבטחת מידע מאוד מאוד נוקשים. בישראל שבה מקרי החירום הם סוג של שגרה מצערת, כל דקה קריטית. אם המערכת תעבור בהצלחה את כל הניסויים, היא עשויה להפוך דקות לשניות ולעשות את ההבדל בין חיים למוות.